טוב, אנחנו בתתבר, בן חשבן, תשעין עין דבר, הלכות סיסית, הרמב״ם, שני תורה. כן, יש לכם את המקום? כן? עדיין לא. כן, הלכות סיסית. מצווה עשה אחת. והיא לעשות סוסי על כנפי הכסות. וביאור מצווה זו בפרקים אלו. כן? אומר הרמב״ם שהמצווה זה לעשות סוסי על כנפי הכסות. למה? כתוב בפרשת כי תעשה, כדילים תעשה לך על ארבע כנפות כסותיך אשר תכסה בה. אז הרמב״ם משתמש בלשון התורה, כן? ככה כתוב בפרשת כי תעשה, כדילים תעשה לך על ארבע כנפות כסותיך אשר תכסה בה. זה לשון התורה. אז הרמב״ם משתמש בלשון התורה לעשות סוסי על כנפי הכסות. אנחנו עכשיו נלמד את ההלכות. פרק א', הלכה א'. ענף שעושים על כנף הבגד, ממין הבגד, הוא הנקרא סוסי, שהוא דומה לסוסית של ראש, כן? אז יש כנף הבגד, כן? באנגלית אומרים corner, כן? ומה שהרמב״ם אומר שהענף שעושים זה ממין הבגד. כלומר, אם הבגד זה מסמר רחלים, אז הסיסית זה מסמר רחלים, כן? אם הבגד זה מפשטן, אז הסיסית זה מפשטן, מובן? זה הדין בסוסית. ולמה קוראים לזה סוסית? למה לא נקרא לזה כנף? סוסית, בגלל שהוא דומה לסוסית הראש, כן? אז קוראים לזה סוסית, שנאמר ויקחני לסוסית ראשי, זה יחזקאל. וזה הענף, הוא הנקרא לבן. עכשיו אותו ענף, בלי התכלת, רק ענף לבן, קוראים לזה לבן. בפרש אין לנו מסובין לסובעו. ואין לחוטא ענף מניין מן התורה. עכשיו, דין תורה זה לא כתוב כמה חוטים לשים בבגד. דאורייתא יש מצווה לעשות ענף לבגד, אבל לא קיבלנו ממשה רבנו כמה לעשות. למשל, בתפילין כתוב בתורה, וכשלתם להיות על ידיך. אבל משה רבנו, כשעלה למרום, קיבל ארבע בתים, כן? זה דין תורה, זה לא דין דרבן, אבל בעניין הסוסית, כמה חוטים לשים בסוסית? לא קיבלנו את זה, קיבלנו דין סוסית, לעשות ענף, אבל כמה חוטים בענף זה לא קיבלנו, זה לא כמו תפילין שקיבלנו בדיוק כמה בתים לשים. טוב, הלכה ב', ולוקחים חוט סמר שנסבע כעין הרקיע. וכורכים אותו על הענף. והחוט זה הוא הנקרא תכלת. אז יש פה שני חלקים למצווה. חלק ראשון, לקחת את הלבן, זה חוטים, ולשים את החוטים על הכנף של הבגד. כן? מה כתוב בתורה? ועשו להם סוסית. מה המשך הפסוק? על כנפי בגדיהם לדורותם. אז הסיסית, שזה הלבן, איפה שמים את הסיסית? על הכנף. זה דין סוסי. מה בדין תכלת? תכלת, איפה שמים את התכלת? מה המצווה? לא על הבגד. כתוב, ונתנו על סוסית הכנף בתיל תכלת. המצווה זה לשים את התכלת על הסוסית. כלומר, יש מצווה לשים לבן על הבגד. והמצווה של תכלת זה לקרוך את התכלת מסביב לאותו לבן. מובן? ונתנו על סוסית הכנף בתיל תכלת. כן? אז יש פה שתי עשיות. עשייה ראשונה שעושים לבן, עשייה שנייה שעושים תכלת. הלבן זה מתייחס כמובן לכנף, התכלת זה מתייחס לאותו ענף, כן? ונתנו הסוסית הכנף בתיל תכלת. ואין למניין הכריכות שקורא חוט זה שיעור מן התורה, כשם שאין דין כמה חוטים שמים בכנף, גם כן מהתורה אין דין שאומר כמה כריכות. אנחנו יודעים, אם נתנו הסוסית הכנף בתיל תכלת, צריכים לשים על הכנף בתיל תכלת. כמה?
כמה זמן פעמים פולחים את התכלת מסביב ללבן? לא כתוב. זה לא קיבלנו ממשה רבנו. טוב, הלכה ג' לא. עכשיו, טוב, אני רוצה ללמוד גם כן את הכסף משנה. המטרה פה זה ללמוד דברים בעיון. אז יש לכם כסף משנה, ג'וי, אולי מה שתעשה, תעבור כיסא, כדי שתוכל גם כן לראות את הכסף משנה, כן? כן, כסף משנה. ענק שעושים על כנף הבגד, ממין הבגד, הוא הנקרא סוסית, כן? טוב. איפה, מה המקור לדין זה? בפרק התחלת, כן? יש דין, יש פרק במסכת מנחו, כן? התחלת אינו מעכב את הלבן, והלבן אינו מעכב את התחלת, כן? אז פרק התחלת כתוב ככה, תנו רבנן בגמרא, אין סוסית אלא ענב. סוסית זה ענב, ועשו להם סוסית. מה זה העשייה של הסוסית? זה הענב ששמים על הבגד, כן? וכן הוא אומר, ויקחני בסוסית ראשי. טוב, זה המקור לדבריו של הרמב״ם. עוד. ואין לחוטא הענב מניין מן התורה, אמרנו. אף על פי שכתב אחר כך, כיצד עושים את הסוסית. הרמב״ם בעצמו, בהלכה בה, תבדקו זה מה כתוב שם? כיצד עושים את הסוסית, אומר ארבעה חוטים וכופלן באמצע. אז הרמב״ם מביא את, את מניין החוטים. כתוב, הוא מכניס שם ארבעה חוטים וכופלן באמצע, הרי שיש להם שיעור, אז הנה אנחנו רואים שיש שיעור לסוסית, כשם שיש שיעור לתפילין, מספר הבתים. גם כן יש שיעור לסוסית, מספר החוטים. יש לומר, בהכי פירושו, בתורה לא נתפרש מניין חוטי הענף. כשהרמב״ם אומר שלא נתפרש מספר החוטים, כוונת הרמב״ם שלא נתפרש בתורה מספר החוטים. וזה מה שאומר, ואין לחוטי הענף מניין מן התורה. עכשיו מה כתוב במהדורה של הרמב״ם שלכם? בסוף הלכה א', read it please. ואין למניין החוטים, ואין לחוטי הענף מניין מן התורה? כן, זה מה שכתוב? כן. אז הכסף משנה הוא רוצה מתמקד על הנקודה הזאת. כשהרמב״ם אומר אין למניין החוטים מניין, כמובן כוונתו מן התורה, ככה הרמב״ם כותב במפורש. טוב, עוד בכסף משנה. אבל מדברי סופים, יש להם עניין על החוטים, ברור. וכופלים באמצע. איפה אנחנו מוצאים את הדין הזה? כי דמיינן בפרק התחלת, אותו פרק במסכת מנחות. רבחה וריעקב רמי ארבעה. ועיף להו. ורבי מיה דהבה רמי מניה פלי הרבחה. יש פה מחלוקת. רב החבר יעקב היה שם ארבעה חוטים תוך, יש חור בכנף, נכון? אז הוא מכניס ארבעה חוטים לתוך אותו חור וכופלן, כן? ככה היה עושה. מי? רב החבר יעקב. ואילו רבי ירמיה היה שם שם שמונה חוטים, כן? לא ארבעה חוטים, שמונה חוטים. פליג, זה מחלוקת. והנה אנחנו רואים, אם יש מחלוקת, אנחנו יודעים דבר אחד, יש כלל אצל הרמב״ם, שלעולם לא תפול מחלוקת על דין שקיבלנו ממשה רבנו. אין שום דין שקיבלנו ממשה רבנו שיש עליו מחלוקת. ואם תמצאו מחלוקת בדין, אז אתם יודעים שזה לא ממשה רבנו. אז הנה, זו דוגמה יפה. מניין החוטים, יש בזה מחלוקת, כן? ורב החבר יעקב אומר כמה? ארבעה. רבי ירמיה? שמונה. ואילו בתפילין אין מחלוקת כמה בתים? לבד לכולי עמא יש ארבעה בתים. למה בתפילין אין מחלוקת ופה יש מחלוקת? בגלל שזה סוסית, זה דין בדברי סופרים. ובדברי סופרים יש מחלוקת.
ואילו בתי התפילין זה דין תאורייתא. קיבלנו ממשה רבנו, אז זה לעולם לא יהיה מחלוקת. כן? שאלה? כן. אבל אולי זה דין מופלא? לא, לא, לא. זה לא דין מופלא. אין פה דין. זה, אנחנו נראה עוד מעט. יש דין, יש פה נושא של דין מופלא. אנחנו נראה. אבל בינתיים אני רציתי שתבינו את ההבדל בין דין דאורייתא שלעולם לא יש שם מחלוקת, כן? דינים שקיבלנו ממשה רבנו שלעולם לא יש שם מחלוקת, ומספר החוטים שבזה יכול להיות מחלוקת. יכול להיות דין מופלא, יכול להיות לא דין מופלא, יכול להיות מדברי סופרים, מדי רבנן, לא ניכנס לזה. בינתיים אני רוצה רק שתבינו דבר אחד. כל מה שקיבלנו ממשה רבנו לעולם אין מחלוקת. דברים אחרים שלא קיבלנו, שמשה רבנו לא קיבל מפי הגאולה בסיני, וזה יכול להיות מחלוקת בדינים מופלאים, בדינים דה רבנן, בדינים בדברי סופרים, הכל אפשר. אבל אחר כך אני נראה על הדין מופלא. כלומר, אני לא דוחה את דבר עליך, אני אומר נמתין בגלל שהרמב"ן ייכנס, הכסף משנה ייכנס לזה. טוב. שהם, וסבר שמעניין החוטים בדברי סופרים, שמונה שהם 16, אז לפי ירמיה, כמה חוטים יש בסיסים? 16. בין לרבי ירמיה, בין לרבי חבל יעקב, יצאו, מהתורה יצאו, כן. עכשיו זה הנקודה שרצית להגיד סיימן. וכשמוסיף על המניין שקראו חכמים, עבר, ובאל תוסיף. עכשיו נגיד שאדם הוא, למשל אנחנו עשינו הלכת כמו, רבי ירמיה. נגיד האדם עכשיו רוצה לשים במקום 4 חוטים, רוצה לשים 5 חוטים. הוא רוצה להיות מקפיד, מחמיר. הוא רוצה להחמיר. אז הוא שם, כמה חוטים שם? 5 חוטים, לא כמוהו. זה איסור דאורייתא. זה עבר בבל תוסיף. לא תוסיף על הדבר. אשר יגידו לך ימין ושמאל. אסור להוסיף. כשם שאדם שרוצה לשים 2 חוטים, נגיד לו מה, זה אסור. אתה לא יכול לגרוע. כשם שאסור לגרוע, גם כן אסור להוסיף. לא תוסיף על הדבר אשר יגידו לך ימין ושמאל. עכשיו אנחנו נעיין בנושא עוד. לאמור כדאית לב ולאמור כדאית לב. מה זה לאמור כדאית לב ולאמור כדאית לב? כלומר, אם זה לשיטת רבי חבר יעקב, אם אתה הוספת על 4, אם זה לשיטת רבי ירמיה, אם אתה הוספת על שמונה, כל אחד לפי שיטתו. והיינו דאמינן בפרק הנחנקים, יש דין של זקן ממרא. מה זה זקן ממרא? יש בסנהדרין, החכמים יושבים בסנהדרין, כן, החכמים יושבים בסנהדרין ודנים בדינים בדברי סופרים, כן? התורה, כפי שאמרנו, לא נפלה שם המחלוקת לעולם, אבל יש דינים מופלאים, כן? או יש גזרות, או יש תקנות, כן? אז הסנהדרין יושבים ודנים בנושא, שם יש מחלוקות. אנחנו יודעים שאם יש מחלוקת בעניין הסנהדרין, בעניין שדנים בו הסנהדרין, איך אנחנו מכריעים את המחלוקת? לפי הכלל, אחרי רבים להטות. זה הכלל. כלומר, אם נמנו וגמרו, עושים כפי המניין. זה דין של הסנהדרין. טוב, עכשיו נגיד שישבו דנו בזה, ויש אחד זקן שלא מקבל את דבריהם. ולא, אני חולק עליהם. מה נאמר לו? אז אנחנו נביא אותו לסנהדרין, נחקור בדבר. אם בסופו של דבר מתברר שאותו אדם לא מוכן לקבל את פסק הסנהדרין בדבר, זה זקן ממרא. טוב, עכשיו כתוב פה בגמרא, בפרק הנחנקים, והאיכא סיסיק דעיקרו מדברי תורה, ופירושו מדברי סופרים, ויש בו להוסיף. ומוסי קורע וקיים עלם כרב החבר יעקב דרב פפא עשי קטן הלכתן 4. שוב פעם, והיינו דאמינה בפרק הנחנקים והאי כסיסית דעיקרו מדברי תורה ופירושו מדברי סופרים. Pause it for a second. Let's read the Gemara, Masechet Sanhedrin. Aye, don't mind.
פה זה נמד.